ברוכים הבאים לבית ספר שדה תל אביב. בית הספר נועד להכשיר את בוגריו להתאקלמות והתמצאות קלה ונוחה בתל אביב, ומספק כלים לתושבים החדשים ולעוברי האורח הסקרנים. הסתגלות לתנאי מזג האוויר קיצוניים של לחות בלתי נסבלת, הכוללת שיעורי שחייה ברחובות דיזינגוף והשתתפות בסדנאות האוכל התל אביבי המסורתי, הסושי. כיצד להוציא אלפי שקלים על סחבות ועדיין לחייך? האם ניתן לזכור דירה בתל אביב ומה ההשלכות של דירה המפורסמת יותר מרבע שעה באתר? כיצד לתת לחתולי הרחוב אוכל מבלי להרגיז יותר מדי שכנים ומבלי שהפקח יתפוס אותך? כיצד ניתן לקדם זקנים בירידה מקו 5 מבלי לעכב את האוטובוס 5 דקות בתחנה? והכי חשוב, איך להרגיש בבית בכל מקום בתל אביב? בית הספר ממוקם בלב ליבה של תל אביב, סמוך לשוק הכרמל, בתוך מתחם מסוף הכרמלית. מבנה בית הספר מורכב משלוש יחידות המחוברות ביניהם באמצעות קשרים, וכולל שלושה מתחמים עיקריים, מתחם הלימוד, מתחם המגורים והשינה ומתחם הפנאי. החלק המזרחי במבנה הינו מתחם הלימוד. בקומת הקרקע נמצא מרכז ההסברה, האודיטוריום, בית קפה ומסעדה, חנויות ואדמיניסטרציה. בקומה מעל נמצאות כיתות הלימוד והספרייה. בחלקו המרכזי של המבנה, בקומת הקרקע, נמצאת הכיכר המקורה. בהגיעכם למקום עלו קומה אחת מעל הכיכר לעבר הלובי, דרך המדרגות הנאות או המעליות. שם תוכלו ליהנות ממרכז הסברה גדול, בר משקאות וחדר אוכל. אם הגעתם במכונית, תוכלו לחנות באחת מקומות החנייה מתחת למבנה ולעלות באמצעות המעליות או גרמי המדרגות. מעל הלובי נמצאים החדרים. החדרים אינם מופיינים לבית מלון, אלא מרוכזים בתוך בועות. עלו במעלית לקומה החמישית והמשיכו אל עבר גרמי המדרגות של הבועות המובילים לחדרים. תוכלו לעלות אל גג המבנה ולטייל בפארק המתחיל בכיכר השוק ולעלות במעלה הפארק אל עבר הנקודה הגבוהה במבנה. הנכם מוזמנים לבקר במוזיאון לתולדות תל אביב הנמצא בחלקו המערבי של המבנה בקומת הקרקע, ובסיום תוכלו לעלות באמצעות המעלית אל עבר המסעדה הנמצאת בקומה הגבוהה ביותר במבנה, ממנה נשקף נוף מרהיב של חוף הים ושל יפו העתיקה. בית הספר מציע מגוון של מסלולי לימוד. סדנת הישרדות שבועית בג'ונגל התל אביבי להכרת האופי העירוני על מגרעותיו ומעלותיו. שיעורים תיאורטיים ומעשיים על כאן ועכשיו בתל אביב, סמינרים וימי עיון, וכן פעילויות וחוגים לציבור הרחב. מקווים לראותכם אצלנו בקרוב. תודה, בית ספר שדה תל אביב.